שלום וברוכים הבאים לביני אצ'רמוס לשון, שיעור 17. הקשיבו לדו-שיח. שימו לב למילים אייר, אתמול, אייר, אוי, היום, אוי, אגורה, עכשיו, אגורה, ואמניאנה, מחר, אמניאנה. חזרו. אייר, אוי, agora, mañana. ¿Dónde está David? Estaba aquí ayer. Hoy debe estar en su casa. Debíamos comer juntos hoy a mediodía. Agora no está aquí. ¿Quieres hablar con él a mañana? A mañana tengo mucho laboro. Gracias de toda manera. De nada. הקשיבו לדו-שיח שנית. שימו לב, כשמשה רוצה לומר הוא היה כאן אתמול, באיזה פועל הוא משתמש? וכשרינה רוצה לומר היינו צריכים לאכול יחד, באיזה פועל היא משתמשת? ¿Dónde está David? Estaba aquí ayer. Hoy debe estar en su casa. Debíamos comer juntos hoy a mediodía. Agora no está aquí. ¿Quieres hablar con él a mañana? A mañana tengo mucho laboro. Gracias de toda manera. De nada. נסו לשאול, איפה דוד? ¿Dónde está David? ¿Dónde está David? רינה משתמשת כמובן בפועל אסתה, ואילו משה באיזה פועל הוא משתמש? Estaba aquí ayer. Estaba aquí ayer. מה הוסיף משה לפועל שבו השתמשה רינה? נכון, הוא הוסיף אבה, אבה. אם מוסיפים את הסיומת אבה לכל הפעלים מהקבוצה של אסתה, אנחנו מקבלים פועל בזמן עבר. אסתה הופך לאסתבה. נסו לעשות זאת עם הפעלים הבאים. אבלה, הוסיפו אבה, ותקבלו אבלבה. הוא או היא דיברה. קנטה, קנטבה. קונטה, קונטבה. מורה, מורבה. זמן העבר שנוצר על ידי הוספת אבה מבטא פעולה שנמשכה בעבר לאורך זמן, או באופן שגרתי, דרך קבע. משהו כמו, הוא היה נוהג לדבר, הוא היה רגיל לשיר, הוא היה נוהג לספר. על סמך הפעלים שראינו, הסיומת אבה, לאיזה גוף היא שייכת? גוף ראשון, שני, שלישי? נכון, הוא והיא, גוף שלישי יחיד. ודאי ישמח אתכם לדעת שכדי לומר, אני נהגתי לספר, אני הייתי רגיל לשיר, נהגתי לדבר, אנו משתמשים באותה הסיומת ממש, כמו בגוף שלישי. איך תאמרו, נהגתי או הייתי רגיל לדבר? אבלבה, הייתי רגיל לשיר. קנטבה, הייתי גר. מורבה, מצוין. בשאר גופים אנחנו מוסיפים סיומת נוספת לסיומת אבה. מה תהיה לדעתכם הסיומת של אתה או את? אבס, אנחנו. אבמוס, אתם או אתן. אבש, והם או הן. אבן. תקשיבו וחזרו. אבלבה, אבלבס, אבלבה, אבלבמוס, אבלבש, אבלבן. אנחנו עוד נשוב ונתרגל. לדעתו של משה, היכן דוד? Hoy debe estar en su casa. Hoy debe estar en su casa. לדעתו של משה, דוד בביתו כעת. ראינו מה קורה לפעלים מהקבוצה הראשונה. קנטבה, סבלבה, מורבמוס. מה קורה עם פעלים משתי הקבוצות האחרות, כמו דבר או וניר? הקשיבו לרינה ונסו להסיק בעצמכם. Debíamos comer juntos hoy a mediodía.
Debíamos comer en juntos hoy a mediodía. רינה אומרת, דביאמוס, היינו צריכים, דביאמוס. איך היינו אומרים, אנחנו צריכים, כלומר בהווה? דבמוס, דבמוס, דביאמוס. דבמוס, דביאמוס. מפעלים מהקבוצה השנייה והשלישית, מסירים את הסיומת של שם הפועל ער, כמו בקומר, או עיר, כמו בביביר. מוסיפים את הסיומת איה. ולה מוסיפים את הסיומות המתאימות לפי הגופים השונים, כרגיל. הקשיבו. דבר, מסירים את הער, ומקבלים דב. ומכאן, דביה, דביאס, דביה, דביאמוס, דביאש, דביאן. ניקח עכשיו פועל אחר, קומר, נסיר את הער ונקבל קום. ומכאן, הקשיבו וחיזרו אחריי, קומיה, קומיאס, קומיה, קומיימוס, קומייש, קומיין. מתי רינה ודוד היו צריכים לאכול יחד? היום? מחר? אתמול? Debíamos comer en juntos hoy a mediodía. נכון, היום. האם בבוקר, בצהריים או בערב? Debíamos comer en juntos hoy a mediodía. יפה, הם היו צריכים לאכול יחד היום בצהריים. נסו לומר, הם היו צריכים לאכול יחד היום בצהריים. Debían comer en juntos hoy a mediodía. ואיך תאמרו, אתן הייתם צריכים לאכול יחד היום בצהריים. Debías comer en juntos hoy a mediodía. המילה לעכשיו, כפי שהזכרנו בתחילת השיעור, היא אגורה. אגורה. איך תאמרו, עכשיו הוא איננו פה. זכרו להציב את המילה לא לפני הפועל está. Agora no está aquí. Agora no está aquí. משה מציע לרינה לעשות משהו מחר. מהי המילה למחר? ¿Quieres hablar con él a mañana? ¿Quieres hablar con él a mañana? A mañana. A mañana. ומה הוא מציע לה לעשות? ¿Quieres hablar con él a mañana? הוא שואל אותה אם היא רוצה לדבר עם דוד מחר. איך תשאלו את אותה השאלה כשכוונתכם לסריקה? ¿Quieres hablar con ella a mañana? וכשכוונתכם לסריקה ודוד. ¿Quieres hablar con ellos a mañana? וכשאתם מתכוונים לסריקה ואסתריקה. ¿Quieres hablar con ellas a mañana? בשיעור הקודם נתקלנו בביטוי tengo hecho. יש לי עבודה. tengo hecho. באיזה ביטוי משתמשת רינה במקום tengo hecho במשפט הבא? A mañana tengo mucho laboro. A mañana tengo mucho laboro. Lavoro, עבודה, lavoro. Tengo mucho lavoro. יש לי עבודה רבה. Tengo mucho lavoro. כיצד תשאלו את רינה, יש לך עבודה רבה? Tienes mucho lavoro? ואת רינה ושרה, כיצד תשאלו אותן, יש לכן עבודה רבה? Tenés mucho lavoro? יחד עם זאת, רינה אינה שוכחת להודות למשה על הרעיון שלו. היא משתמשת בביטוי שפירושו בכל אופן או בכל מקרה. נסו לזהות אותו. Gracias de toda manera. Gracias de toda manera. הצלחתם? De toda manera. De toda manera. Gracias de toda manera. תודה בכל אופן. משה עונה לה ואומר, de nada. de nada.
על לא דבר. De nada. De toda manera, de nada. עכשיו אני אודה לכם ואומר תודה בכל אופן, ואתם תאמרו לי על לא דבר. Gracias de toda manera. De nada. עכשיו אמרו לי תודה בכל אופן. De nada. כעת אתם מוכנים להאזין לדו-שיח כשאתם מבינים אותו היטב. ¿Dónde está David? Estaba aquí ayer. Hoy debe estar en su casa. Debíamos comer juntos hoy a mediodía. Ahora no está aquí. ¿Quieres hablar con él a mañana? A mañana tengo mucho laboro. Gracias de toda manera. De nada. עד כאן ויני את שרמוס לשון שיעור 17.